שיעור מתורתו של רבי נחמן מברסלב. אור הנר נמהר באור הירח, וכוכב נוצץ מעל בחלון שמרת עץ פורח, והשקט חזר, רואים לפי החיוך שערה הייתה, הנה חלפה לה, ופניך שוב רובות בני הים. אם האור נוסיף ללכת הלאה, עוד הדרך רבה, המסע עדיין לא דם. לא קלה היא, לא קלה דרכנו, ועיניך לפעמים קונוגות, עוד צדות פורחים יש לפנינו, עוד הרים גבוהים וצונני צדות. לא קלה היא, לא קלה דרכנו. השיר ברקע ישמע במלואו בסוף השיעור. חליפה מקונוגות, עוד צדות פורחים יש לפנינו, עוד דברים גבוהים וכונני צדות. האזנה נעימה. רציסים של אור בדימותיך, וחיוך שוב מגשש דרכו אליו, כל הטוב עודנו לפניך, תן חיוך ותן יד, הכל יהיה כאן מושלם. עוד מעט איתן הנר לבוא, עוד מעט יובר שקט המורה. היום אנחנו נתחיל ללמוד ליקוטי מוהר"ן חלק ב' תורה ז'. בוודאי לא נסיים, כי זו תורה מאוד ארוכה. אולי נמשיך בפעם הבאה, אולי לא, אבל בכל אופן התורה הזאת היא מאוד מאוד אקטואלית. הנושא שלה זה מנהיגות יהודית. אז מי שרוצה לדעת מה זה מנהיגות יהודית, זה נושא השיחה. תורה ז', ליקוטי מוהר"ן חלק ב', נקרא את הקטע הראשון, אחר כך ננסה קצת לראות מה זה נוגע אלינו. כי מרחמם ינהגם, פסוק בספר ישעיהו. אומר רבנו, היינו מישהו רחמן, הוא יכול להיות מנהיג, וצריך לדע איך להתנהג עם הרחמנות, כי על רשעים או על רוצחים וגזלנים אסור לרחם. לכן מי שאינו יודע איך להתנהג עם הרחמנות, אזי יוכל לרחם על תינוק של 4 ימים, ליתן לו מאכל הצריך לגדול ולא לקטן כזה. כי קטן כזה צריכים לזונו רק על ידי חלב דווקא. על כן צריך לדע איך להתנהג עם הרחמנות, שלקטן כזה צריכים לרחם ליתן לו חלב דייקה, ולגדול מאכל הצריך לו. וכן על כל אחד ואחד צריכים לרחם במה שצריך לו. אז רבנו כותב כך, יש פסוק בספר ישעיהו שמדבר על הצורה שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. יותר נכון לומר, על הצורה שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו. והפסוק הזה אומר, כי מרחמם ינהגם ועל מבואי מים ינהלם. הפירוש הפשוט של הפסוק הוא שהקדוש ברוך הוא מנהל ומנהיג, הוא עושה את זה ברחמים, כי מרחמם ינהגם. זה הפירוש הפשוט לכאורה. רבי נחמן בא ואומר שיש כאן איזשהו עיקרון, היינו מי שהוא רחמן, הוא יכול להיות מנהיג. בשביל להיות מנהיג, השלב הראשון, אתה צריך להיות רחמן. ראינו בתורה נ"ו שכל אחד הוא מנהיג, כל אחד יש לו ממשלה, כל אחד יש לו שלטון.
על בני ביתו, על מי ששר למשמעתו, על העובדים שלו, על מי שמקבל ממנו דעה. אבל פה רבי נחמן מתחיל לפחות ואומר, מי שרוצה להיות מנהיג, אז השלב הראשון שהוא צריך להיות רחמן. אנחנו עוד לא יודעים מה זה נקרא רחמן, אבל רבי נחמן אומר בתורה אחרת שיש מנהיגים שחושבים, שנדמה להם שהסיבה שהם רוצים להיות מנהיגים זה שהם מרחמים על אחרים, אבל באמת הסיבה היא שהם מחפשים כבוד ושררה ולא מתוך רחמים, רק שהם מרמים את עצמם. אז השלב הראשון שאדם צריך לדעת באמת שהוא באמת מרחם, אחר כך נראה מה זה נקרא רחמים ונקבל דוגמאות למנהיגות, אז אנחנו נראה שאנחנו לא בדיוק במקום הזה. אז נאמר שאדם יש לו רחמנות, זאת אומרת באופן הפשוט צר לו על חסרונותיו של הזולת, הוא רוצה לעזור לו, לרומם אותו, לקדם אותו, אז לכאורה לפי העיקרון הזה הוא יכול להיות מנהיג, יש לו את הבסיס להיות מנהיג. השלב הבא, אומר רבי נחמן, צריך לדעת איך להתנהג עם הרחמנות. אנחנו יודעים שיש לנו 10 ספירות, כלומר 10 כוחות שיש בעולם, וכנגדם גם בנפש של האדם. הראשונים, 3 הכוחות הראשונים נקראים חוכמה, בינה, דעת, שזה סוגים של שכל שיש לאדם, וה7 הנוספים הם מידות, חסד, גבורה, תפארת וכו'. אז כשאנחנו מדברים על מנהיגות, אנחנו מדברים על מלכות. אומר רבי נחמן, אתה רוצה לעשות חסד, אתה רוצה להשפיע, אתה רוצה להיטיב, זה צריך להיות עם דעת. למעשה כל מידה צריכה להיות עם דעת, כל מידה שהיא, כל תכונה, כל הנהגה שיש לאדם, אם היא פועלת בלא דעת, אז ודאי שאין לה משמעות. אפילו מידה טובה כמו חסד, שעל זה אנחנו מדברים כאן, מה רע בחסד? אדם יש לו רצון טוב, הוא משפיע, הוא מיטיב, אז מה יכול כבר לצאת מזה רע? רבי נחמן, לא, זה צריך להיות עם דעת. גם כשאתה רוצה להיטיב, גם כשאתה רוצה לעזור, ונגיד אפילו שיש לך את האמצעים ואת הכלים לזה, אתה צריך דעת. אז בוא נראה מה עושים עם הדעת הזאת, איך מתחברת הדעת עם הרחמנות. אז ראינו שלב ראשון צריך רחמנות, שלב שני צריך דעת איך להתנהג עם הרחמנות. כי על רשעים או על רוצחים וגזלנים אסור לרחם. למה? מה הכוונה כאן? בפרט שבהמשך התורה הזאת רבי נחמן אומר שעד רבה אנשים שהם במצב רוחני ירוד, וזה האנשים שהוא מביא כאן, עד רבה עליהם ודאי צריך לרחם. למה לא לרחם עליהם? מה הכוונה לא לרחם? אז מתוך הדברים אנחנו מבינים, כשרבי נחמן מדבר על רחמנות, הוא לא מדבר על אותה הרגשה שיש לנו בלב, שאני מרגיש איזה מסכן הבן אדם הזה, הייתי רוצה לעזור לו, אני מאחל לו שיהיה לו טוב. זה אנחנו קוראים רחמנות, זאת אומרת הרגשת הרחמים. רבי נחמן לא מדבר על הרגשת הרחמים, הוא מדבר על פעולת הרחמים. זאת אומרת להצטער בצערו של השני ולאחל לו שיהיה לו טוב, זה בסדר גמור, אבל לעשות פעולה מעשית ממשית של תמיכה, זה צריך לבדוק. אז פה בנקודה הזאת אומר רבי נחמן, רשעים או רוצחים וגזלנים, תכף נראה למה, ננסה לראות למה הוא נותן את הרשימה הזאת דווקא, אסור לרחם. לא שאסור שיכאב לי עליהם, אלא אסור להשפיע עליהם שפע כזה שעלול לתמוך ברשע שלהם. אם אני אתן צדקה, כסף, אני אתמוך במישהו שהמציאות שלו שהוא נרקומן, אז אני לא עוזר לו, אני רק מזיק לו, כי אני עכשיו תומך בבעיה שלו, הולך וקנה עם זה סמים. אז מה זה עוזר? הוא צריך עזרה אחרת. הוא לא צריך שאני אתן לו אמצעים, הוא לא צריך שאני אתן לו שפע. אז שרבי נחמן אומר שאסור לרחם, הכוונה שהדעת קודם כל מסייגת. יש לי שפע, למי אני נותן אותו? אני נותן אותו רק למי שיעשה בו שימוש הגון. צר לי עליו, בסדר. אם יש לי סכין, אני לא אתן אותו לילד, אפילו אם זה סבתא שלו, הורישה לו, וזה סכין מזהב, אני לא יודע מה.
זה לא משנה שזה שייך לו, אבל נמנע את זה ממנו משום שהוא עלול להינזק על ידי הדבר הזה. זה לא משנה שזה שייך לו, נמנע את זה ממנו. למה זה? תיתן לו, למה לא? לילד לא נותנים כל דבר, הוא יכול לקלקל את זה. באמת רבי נחמן נותן פה דוגמה של תינוק. זאת אומרת, קודם כל, השלב הראשון של הדעת, זה לא לתת למישהו שפע שיכול להזיק לו. זה נקרא דעת. בלי דעת, מי שרוצה להשפיע, הוא זקוק להשפיע, הוא משפיע, מה אכפת לו? הוא רוצה להרגיש טוב שהוא עשה חסד. הוא לא חושב יותר מדי מה יצא מזה, לאן זה הגיע, איך משתמשים בזה, מה קורה עם זה. אותו דבר לא רק בשפע גשמי, גם בשפע רוחני. יש פסוק שאומר, נשים רחמניות בישלו ילדיהן. הפסוק הקשה הזה מתאר מצב שהיה רעב כל כך גדול, שלא עלינו ילדים שמתו, אכלו אותם כי לא היה מה לאכול. אבל אחד מגדולי ישראל אומר שבפסוק הזה יש עיקרון שמתייחס לעניין חינוך ילדים. שלפעמים מרוב רחמנות מבשלים את הילד. נשים רחמניות בישלו ילדיהם. זאת אומרת, אתה כל כך נותן לו, מפנק אותו, רק תיקח, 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 תיקח. בסוף אתה יוצר מפלצת. למה? נתתי לו. צריך דעת. צריך לדעת מה לתת. למה הוא זקוק? לא שאתה רוצה להיות נותן, כמו הסבתות האלה שמאכילות עד שתתפוצץ. לא משנה שאני לא רעב, אבל סבתא אני לא רעב. לא, תאכל, תאכל, למה? תאכל, תאכל. זה נקרא שזה רחמנות בלי דעת. זה בכלל לא רחמנות, היא צריכה לתת. זה לא קשור עכשיו למקבל. אז השלב הראשון, אומר רבי נחמן, הדעת היא למי לא להשפיע כי זה יכול להזיק. והוא נותן פה קבוצה של אנשים, הוא אומר רשעים או רוצחים וגזלנים. רוצחים וגזלנים זה לא רשעים? מה זה הקבוצות האלה? רשעים או רוצחים וגזלנים? יכול להיות שרוצחים וגזלנים זה סוג של רשעות שבין אדם לחברו, שהם פוגעים בזולת. ורשעים סתם זה אדם שהוא לא פוגע בזולת, הוא בסדר, הוא לא פוגע באף אחד, אבל יכול להיות שמצד המהות שלו או ההתנהגות שלו בין אדם למקום, אז יש לו רשעות. זה שתי אפשרויות. אז דבר ראשון, אומר רבי נחמן, המנהיג צריך לדעת איפה לא להשפיע. הוא צריך שיהיה לו את הכוח לעצור. גבורה שבחסד. יש לו חסד, הוא רוצה להשפיע. אבל יש גם גבורה שבחסד. איפה לעצור את השפע? אבל זה שבחסד. הגבורה היא שבחסד. בגלל החסד אני לא נותן. בגלל שאני רוצה שזה יהיה לתועלת עם דעת, אז אני לא נותן. כי במקרה הזה זה לא יהיה טוב. וכן מי שאינו יודע איך להתנהג עם הרחמנות, זה יוכל לרחם על תינוק של 4 ימים, ייתן לו מאכל הצריך לגדול ולא לקטן כזה. כי קטן כזה צריכים לזונו רק על ידי חלב דווקא. על כן צריכים לדע איך להתנהג עם הרחמנות, שלקטן כזה צריכים לרחם ייתן לו חלב דווקא, ולגדול מאכל הצריך לו, וכן על כל אחד ואחד צריכים לרחם במה שצריך לו. ואנחנו נותן דוגמה. אתה רואה תינוק רעב, מרחם עליו, צריך לתת לו לאכול, בסדר גמור. אז טוב, נגיד שיש לך מה לתת לו, אבל אתה צריך גם לדעת מה הוא זקוק, מה הוא אוכל, מה התינוק אוכל וכמה צריך לתת לו. תיתן לו יותר מדי, אפילו ממה שצריך לאכול, יכול להרוג אותו. למה? כי זה מדויק מה הוא צריך. ואדם מבוגר, אדם בוגר, צריך לתת לו מה שמתאים לו. ואולי יש בן אדם שחיטה מזיקה לו, אז אל תיתן לו חיטה. זה רק דוגמה של אוכל. רק באוכל אדם צריך לשים לב. אתה רוצה לתת, בסדר, אבל מה השני זקוק? הדעת היא מסתכלת על המקבל, לא מה יש לך לתת, אלא מה השני זקוק. מה, כמה, באיזה אופן, באיזה צורה, באיזה מידה. צריך דעת עם הרחמנות. עכשיו רבי נחמן נותן רק דוגמה של אוכל, כי לדעת שתינוק צריך חלב לא צריך ליקוטי מוהר"ן בשביל זה. כל אמא יודעת את זה. אף בן אדם נורמלי לא ייתן לתינוק סטייק. זה לא ריאלי. אפילו שנגיד שיש לו אפשרות לאכול את זה. אבל זה, בן אדם מבין, זה לא. אז מה רבי נחמן רוצה להגיד כאן? רבי נחמן נותן כאן דוגמה. הדוגמה הזאת היא לא במקרה. הוא אומר קטן וגדול. בהמשך התורה הזאת, רבי נחמן אומר שיש באופן כללי שתי דרגות, שני מצבים, שהם ההגדרה הבסיסית ביותר לכל סוגי הצרכים שיש לאנשים. כל סוגי הצרכים שיש לאדם, גשמי, רוחני, רגשי, אפשר למדר את זה
קטן וגדול, ושם הוא קורא לזה דרי מעלה ודרי מטה. זאת אומרת, יש אדם לא בגוף, גדול, בוגר, עם דעת, זה סוג אחד, ויש אדם כמו תינוק, שהוא קטן, הוא חסר דעת, הוא לא מבין את החיים, לא מבין את המציאות. קטן וגדול ברוחני, קטן וגדול ברגשי. אז רבי נחמן אומר, אתה צריך לדעת, כשאתה רוצה לתת עם מי שעומד מולך, הוא קטן או גדול. אתה יש לך הרבה מה לתת, אפילו נגיד ברוחני. כן, אבל אולי יכולת העיכול של הבן אדם שעומד מולך היא קטנה. אז מה, אתה רוצה להרוג אותו? כמו אלה שיצאו מהשואה והביאו להם מלא אוכל, הרגו אותם. הוא לא יכול לאכול את זה, הוא במצב שהוא לא יכול לאכול את כל זה. הוא צריך משהו מאוד מאוד עדין וקצת, עד שהוא יתרפא לאט לאט. אז רבי נחמן אומר שם דבר מאוד מעניין, שקטן וגדול זה שני מצבים בנפש. לא רק שיש סוג של אנשים גדולים וסוג של אנשים קטנים, אלא שאצל הבן אדם בעצמו יש מצבים מתחלפים. לפעמים אני קטן, לפעמים אני גדול. לפעמים אני בראש של תינוק, אין לי שכל, אין לי דעת, אני לא מבין, לא מרגיש, לא יודע מה קורה איתי, עם בולבל. כן, מכירים את זה? חוויתם? יותר לעצמי. ולפעמים, שזה פחות מצוי, שבן אדם הוא בוגר, הוא מרגיש, הוא מבין את המציאות כהווייתה, הוא לא מבולבל, הוא לא מתרגש משטויות, הוא יודע למה, לקראת מה הוא הולך, הוא לא... אז רבי נחמן אומר שיש שני סוגי מזון, יש חלב ויש בשר. כאן הוא לא נותן מילה בשר, אבל במקום אחר, רבי נתן אומר חלב ובשר. לתינוק נותנים חלב, לבוגר אפשר לתת בשר, יכול לאכול את זה. אז רבי נחמן אומר, מה זה חלב ובשר? יש שני סוגי מזונות רוחניים, אחד נקרא התחזקות, אחד נקרא התעוררות. מה זה התחזקות? התחזקות זה שאתה אומר לבן אדם מילים טובות, אתה מעודד אותו. יש לך דברים טובים, יש לך נקודות טובות, תשמח בטוב שלך, יש לך סיכוי, אל תתייאש, אתה טוב, אתה בכיוון, תמשיך הלאה, יהיה בסדר, זה התחזקות. התעוררות זה הפוך. מה קורה איתך, אתה לא בכיוון, אתה מגרה את החסרונות שלך, מתי תהיה בן אדם, חבל על הזמן, מה עם החיים שלך? התעוררות. אומר רבי נחמן, מי שהוא גדול, הוא יכול לאכול אוכל של גדולים, זה התעוררות. ומי שהוא קטן, הוא יכול לאכול רק אוכל של קטנים, זה התחזקות. באופן כללי, שתהיו רגועים, רבי נתן אומר שכל בני האדם הם תינוקות, ורוב המזון הנצרך לרוב בני האדם רוב הזמן זה התחזקות. תהיו רגועים. והוא נותן גם מינון, אם אתם רוצים מינון, אז המינון הוא על כל כף של התעוררות, כערה של התחזקות. זה המינון לבן אדם בריא, כן? אנחנו לא בדיוק גם בקטגוריה הזאת. בן אדם בריא, זה מה שהוא צריך. עכשיו תבדקו לבד איך אתם מגיבים. סתם נתתי דוגמאות, לא דיברתי אישית לאף אחד, אבל כשאמרתי את המילים המעודדות, אז כל אחד אמר, וואי, מתאים לי, כאילו, מה? נהדר. ושתתי רק את הדוגמאות של המילים הלא נעימות, אז כל אחד אמר, יאללה, תעבור הלאה, בסדר. למרות שזה לא היה אישית, האם זה אישית? בטח. אף אחד לא רוצה שיגידו לו, תשמע, מה העניינים איתך? תתעורר, אתה חולם, אתה ישן. זה קשה לנו לשמוע את זה, קשה לנו לסבול את זה. רק כשבן אדם הוא בגדלות, כשהוא עולה, כשהוא מצליח, אז המקום להגיד לו, זה יפה, אבל בסדר, אל תתנפח, תרגע. יש לך עוד מה לעשות, יש לך עוד מה לעבוד. לאחד שמצליח ועולה ומתקדם, מתאים להגיד התעוררות, כדי להוציא אותו מהזכיחות דעת שלו, מהגאווה שלו. ולאחד ששבור וקשה לו ועובר מה שעובר, אז צריך להגיד התחזקות. תודד, לא נורא. עכשיו אם נעשה הפוך, אם ניתן לקטן אוכל של גדול ולגדול אוכל של קטן, מה נעשה? נהרוג את שניהם. אם ניתן לקטן אוכל של גדול, זאת אומרת, נבוא לאחד שהוא כמונו כזה, תן לי רק תעודד אותי, נגיד לו, מה לא עודד אותך? אתה יודע מה קורה איתך? אתה בכלל לא בכיוון. אז אתה שובר אותו לגמרי, גם ככה הוא בקושי זז, גם ככה הוא מיואש, עכשיו מתחיל להגיד לו שהוא לא בכיוון, אין לו, אז בכלל הרגת אותו, הרגת אותו. ואם תיקח בן אדם גדול, זאת אומרת, הוא מצליח, הוא עולה, ותגיד לו, תשמע, אתה גדול, אתה ממש, איך עשית את זה? ממש, כל הכבוד, אז אתה בכלל מנפח אותו. אז אתה בכלל מרחיק אותו מהנקודה של האמת, כי הוא כבר בכלל חושב שאין לו מה לעשות, אין לו עבודה. זה נקודה אחת שנכנסת בעניין הזה, שצריך לתת לקטן מאכל של קטן, ולגדול מאכל של גדול.
וכן על כל אחד ואחד צריכים לרחם במה שצריך לו. אז זה רק עיקרון כללי, ההתחזקות וההתעוררות. יש כל אחד, יש לו דבר שהוא צריך, כמו פיזית. יש אחד שצריך לאכול משהו מסוים ומשהו אחר מזיק לו. כל אחד מאיתנו, אם הוא הולך לייעוץ אצל תזונאי, אז הוא יגיד לו שזה מתאים לו וזה לא מתאים לו, זה צריך לאכול הרבה, צריך לאכול מעט, תלוי בטבע שלו, תלוי בתכונות שלו, תלוי בגוף שלו, תלוי באקלים שלו. יש חשבון לכל אחד, מה הוא צריך באופן אישי מעבר לקטן וגדול. גם לא כל התינוקות שווים ולא כל הבוגרים שווים. עכשיו שאנחנו מגיעים לנקודה הזאת, אנחנו עוצרים. רבי נחמן התחיל ואמר, אתה רוצה להיות מנהיג? בסדר, צריך להיות רחמן. אין בעיה, אני רחמן. כן, אבל צריך דעת. יש דעת כזאת למישהו? אתם מכירים שיש לו את הדעת הזאת? לדעת בדיוק מה השני צריך, ולא לפספס במילימטר, שאם אתה תיתן לו משהו שהוא לא צריך, או קצת יותר ממה שהוא צריך, אפילו מדבר טוב, אתה יכול להזיק לו. מישהו יכול להגיד שיש לו דעת כזאת? שהוא יודע את הצרכים המדויקים של אלה שתחתיו? ושהוא יכול לתת להם את זה בצורה מדויקת? אפילו מבחינה פיזיולוגית אנחנו לא יודעים מה הבן אדם שמולנו צריך. כל שכן מבחינה רגשית או מבחינה רוחנית, מה אני יודע? מה הוא צריך? מה וכמה? אני לא יודע. אז מה? כנראה שאני לא יכול להיות מנהיג. ככה יוצא. אבל אמרת לי, מי שרוצה להיות מנהיג, בהתחלה רבי נחמן אמר, בבקשה, אתה רוצה להיות מנהיג, אז בוא תראה את הדרישות. תנאי קבלה. ואתה לא יכול. אז מה נשאר? שתחפש מנהיג. שינהיג אותך. אתה לא יכול להנהיג אחרים. צריך שינהיגו אותך. אז בוא תראה את הדמות של המנהיג. מה זה נקרא מנהיג אמיתי? מנהיג יהודי אמיתי. איפה מוצאים אותו? ורחמן כזה, אומר רבי נחמן בסעיף הבא, הוא רק משה רבנו. זה ברור למה? רחמן כזה, זאת אומרת, עם דעת כזאת, מדויקת כל כך, שהוא יודע מה אני צריך. עכשיו, לדעת מה אני צריך, זה כמו הסיפור, אני חושב שסיפרנו את זה פעם שעברה, עם חייקל. סיפרנו את זה, נכון? ביום רביעי שעבר. אז זה היה חייקל? זה היה שם שלו? איך הוא אמר? אז אני אספר לכם את הסיפור, למי שהיה ולמי שלא היה. אז הסיפור הוא כזה, רבי נחמן היה לו תלמיד שקראו לו חייקל, והתלמיד הזה היה לו איזה קרוב משפחה שהיה עני מרוד, וחייקל מאוד רצה שרבי נחמן יברך אותו, שיהיה לו שפע ושהוא יצא מהעניות שלו. אבל הוא תכנן את זה ככה כאילו שרבי נחמן לא ירגיש, הם נסו בעגלה באזור, אז רבי נחמן כאילו היה ישן, אז חייקל לקח את העגלה לעצור כאילו ליד הקרוב משפחה שלו בלי שרבי נחמן ישים לב. הוא אומר כאילו, כי רבי נחמן שם לב טוב לכל המהלך הזה. ואז הם ירדו ונכנסו לבית, ובאמת ראו שם את בעל הבית שהיה עני מרוד. חייקל אמר לרבי נחמן, תראה איזה עניות, אולי רבנו יברך אותם, תן להם איזה ברכה. אז רבנו אמר, לי אין שפע בשבילם. אם אתה רוצה, תברך אותם אתה. אז חייקל אמר, אני אברך אותם, אתה לא תכעס עליי, כאילו, אני אברך אותם. הוא אמר, כן, תברך אותם. אמר, לא, אתה לא תכעס? לא תכעס. לא, בסדר, תברך אותם. לא תכעס? לא, תברך אותם. ככה כמה פעמים כדי להיות רגוע לגמרי. ואז חייקל לקח כלי מים, ושפך קצת מים לכל כיוון, ואמר שפע למערב, שפע למזרח, שפע לדרום, שפע לצפון. אז רבנו הרים את המעיל שלו ואמר, חייקל, לי אל תיתן שפע. לי אל תיתן שפע. ומיד אחרי זה, באורח פלא, כפי שאתם מתארים לעצמכם, התאשר אותו היהודי ונהיה ביזנסמן ממש ממדרגה ראשונה, והסתדר בחיים והיה כל טוב ויפה. אבל תוצאה של האושר שלו הייתה שהוא כבר הפסיק לחשוב על מה תכלית האדם בחייו, ולא לחפש עבודת השם, ולא לחפש שום דבר. והוא היה כל כך עסוק וטרוד בביזנסים שלו, שהוא מוכר וקונה, שהוא גם מאוד השתדל לא לבזבז זמן ולהיפגש עם רבי נחמן, שיתחיל לדבר איתו על כל מיני דברים רוחניים. אז למרות שרבי נחמן היה שם בדרך לשוק של העיר, אז שהוא הלך לשוק, לביזנס שלו, הוא השתדל לא לעבור, שלא יקלטו אותו. אבל פעם אחת הוא עבר, ורבי נחמן קלט אותו, ואמר לו, בוא, תעלה רגע אליי. טוב, מה יגיד לו, לא רוצה, יש לי עסקים, עלה. אז הוא אמר לו, רבי נחמן אמר לו, הסתכלת היום על השמיים? אמר לו, לא.
אמר לו, תסתכל רגע מהחלון, מה אתה רואה? אני רואה את השוק של ברסלב. מה אתה רואה? סוסים, עגלות, אתם זוכרים את השיר של שבוע שעבר? סוסים, עגלות. אמר לו, תקשיב, השוק הזה שאתה רואה, הסוסים האלה, העגלות האלה, עוד 50 שנה, זה יהיה שוק אחר, זה יהיה סוסים אחרים, עגלות אחרות. גם אני ואתה לא נהיה פה. מה אתה כזה תרוץ שאין לך אפילו זמן להסתכל על השמיים? ואז רבנו קרא לחייקל, שהיה בדיוק אותו זמן אצלו, ואמר לו, חייקל, חייקל, תראה מה עשית עם השפע שלך. אז מי יכול לדעת מה יגרום השפע שלו? אתה רואה בן אדם עני, מה יותר טוב מלהשפיע לו, לעזור לו? אנחנו יש לנו עיניים לראות שבן אדם מסוים, אם יהיה לו עושר, זה ירחיק אותו מהתכלית הרוחנית שלו? מי יכול לראות כזה דבר? מי יכול לדעת מה טוב לבן אדם מבחינת התכלית של החיים שלו? זה בכלל מי יכול לדעת? אומר רבי נחמן, ורחמן כזה, יש רחמן כזה. רחמן כזה הוא רק משה רבנו. כי הוא היה מנהיג ישראל. טוב, אבל אתה עכשיו מספר לי, אתה נותן לי הדרכה למנהיגות. משה רבנו כבר נפטר, מה עכשיו אתה רוצה לספר לי? אז אומר רבי נחמן, לא. רחמן כזה הוא רק משה רבנו, כי הוא היה מנהיג ישראל, והוא יהיה המנהיג לעתיד. המנהיג של עם ישראל, שזה המלך של עם ישראל, זה משיח, כלומר אדם שנמשך למלוכה, והוא יהיה הנשמה של משה רבנו שתחזור לעולם, תתלבש בגוף ותנהיג את העולם. כי מה שהיה הוא שיהיה, כי משה רבנו היה לו רחמנות באמת על ישראל, הוא מסר נפשו בשביל ישראל והשליך נפשו מנגד, ולא היה חושש על עצמו כלל, כי השם יתברך אמר לו, ויסך לגוי גדול, והוא לא השגיח על זה כלל, רק אמר, אם תיסח את הטעם וכו'. כי הוא היה רחמן ומנהיג אמיתי, והיה עוסק ביישובו של עולם, שיהיה העולם מיושב בבני אדם, כי עיקר האדם הוא הדעת, ומי שאין לו דעת אינו מן היישוב ואינו מכונה בשם אדם כלל, רק הוא בחינת חיה בדמות אדם. ומשה רבנו היה לו רחמנות והיה עוסק ביישוב העולם, שיהיה העולם מיושב וממולא מבני אדם, היינו בני דעה. כי הוא פתח לנו אור הדעת, כמו שכתוב, אתה הוראת על הדעת כי השם הוא האלוקים. כי משה פתח את הדעת וגילה לנו כי יש אלוקים שליט בארץ. אז בוא נראה מה רבנו כותב כאן. רבנו אומר, רחמן כזה זה רק משה רבנו. אמרנו, טוב, זה היה. אומר רבי נחמן, לא, זה לא רק היה, זה גם יהיה. נו, אז מה, בינתיים זה לא. אומר רבי נחמן, לא, לא, זה יהיה. זאת אומרת, אתה יכול להתכונן לקראת העניין הזה, אתה יכול לצפות לעניין הזה. אתה יכול להבין שהדבר הזה הוא חשוב לך. משה רבנו מסר את עצמו, מסר את נפשו בשביל ישראל, ולא חשב על כבוד עצמו כלל. כשלומדים את הסיפורים של התורה, רואים שאין לנו שום יכולת בכלל להבין, אפילו להרגיש את הקצה של משה רבנו. מה זה נקרא מסירות נפש? לדאבוננו העמוק, אנחנו מכירים מנהיגים שזה ברור לכל אחד שהעיקר אצלם זה הכבוד והעניינים שלהם, שהם רק מתיימרים כאילו הם מסוגלים להנהיג ויש להם מה לתת. אבל הדוגמה שהתורה נותנת זה אדם שלא רק שהוא לא מחפש את הכבוד, הוא בורח מהמנהיגות, צריך לקחת אותו בכוח. רואים את הסיפורים של משה? אני לא רוצה, מה אני צריך את הכאב ראש הזה? להיות מנהיג בשבילו זה בעצמו מסירות נפש, כי בכלל הוא מחפש את הכאב ראש הזה. והוא מוסר את הנפש, והוא מתפלל עליהם, והוא הולך לקראתם. מה הוא לא עושה בשבילם? דוגמה הכי קיצונית שאנחנו רואים במדרש, אנחנו יכולים רק להגיד את זה, אבל אנחנו בחיים לא נבין את זה, לא נוכל להרגיש את זה. אבל לפחות ייתן לנו מושג כמה אנחנו רחוקים מלהבין מנהיג אמיתי. משה רבנו רצה להיכנס לארץ ישראל, והקדוש ברוך הוא אמר לו לא, למרות שהטעות שעשית היא דקה, אבל צריך להראות שאתה לא אלוקים ואתה צריך לשלם גם על הטעויות שלך, אז אתה לא תיכנס לארץ ישראל. יש חשבון שלם, למה לא וכו', מה משה רצה, מה הייתה הכוונה. אז משה רבנו התחיל לבקש מהקדוש ברוך הוא, אולי בכל זאת, אולי ככה, אולי ככה, אולי בצורה כזאת, אולי בצורה אחרת. בסוף הקדוש ברוך הוא אמר לו, כך אומר המדרש,
תראה, אני נשבעתי שתי שבועות. שבועה אחת, כשעם ישראל עשו את העגל, נשבעתי לחלות את עם ישראל. ואתה כל כך הפצרת בי, שביטלתי את השבועה שלי. שבועה שנייה נשבעתי לא להכניס אותך לארץ ישראל. עכשיו, אם אתה תפציר בי ואני אתן לך גם את זה, אז יצא שאתה אלוקים. צריך שידעו שיש מישהו מעליך, שלא יטעו. אז יש לי שתי שבועות, אתה יודע מה? בוא נחליף. את השבועה שנשבעתי לא להכניס אותך לארץ ישראל, אני נקיים. אני אבטל. ואת השבועה שנשבעתי לחלות את עם ישראל, אני אקיים. וככה נפתור את הבעיה. ואם תשאל, אז מה יהיה עם עם ישראל? אני יוצא ממך עם ישראל יותר מוצלח. זאת הייתה ההצעה שהקדוש ברוך הוא הציע למשה. שמע טוב, פרט אחרי מה שעם ישראל עשו, למה לא לעשות גרסה חדשה? יותר טובה, לא נראה כל כך מוצלח. אומר משה לקדוש ברוך הוא כך, מוטב יובד משה ואלף כמשה, ואל תנזק ציפורנו של הפחות שבישראל. תיקחו הבן אדם הכי גרוע שאתם מכירים, עשה כל דבר רע שיש על פני האדמה, תכפילו את זה באלף, תכפילו גם את זה באלף. עכשיו הבן אדם הזה, כאילו מה כבר, מה מגיע לו? מגיע לו מה שמגיע לו. ומה נגיד אם עכשיו מישהו יגע לו בציפורן של הרגל, שטויות, מה, כאילו ממילא צריך לחסל כזה טיפוס. עשה מה שעשה וכו' וכו'. תתחילו לדמיין, רוצח סדרתי, כל מה שאתם חושבים. על הבן אדם הכי גרוע. אומר משה רבנו, אם אתה רוצה לפגוע בעם ישראל, מוטב יובד משה ואלף כמשה, ואל תנזק ציפורנו של הפחות שבישראל. אפשר כזה דבר לדמיין? אי אפשר לדמיין. זאת אומרת, משה רבנו אומר, אני, כל העניין שלי זה לעזור ליהודים. אז אם אתה רוצה להציע לי עסקה שבה יהודי ייפגע, אפילו היהודי הכי קטן, בעבר הכי קטן וחסר משמעות שלו ייפגע, לא עשינו עסקה. אני אלוף העולם ברחמנות. ואני לא מוכן לוותר על שום יהודי, ששום יהודי לא ילך לאיבוד. עכשיו, אבל מה זה הרחמנות הזאת? מה זה נקרא לרחם על השני? אז אמרנו, אם אתה מרחם, רבי נחמן נתן דוגמה של אוכל. כולנו יודעים מה זה דוגמה של אוכל. רבי נחמן כותב בשיחות הר"ן, הוא כותב, בני אדם מבינים רחמנות גשמית. בן אדם רעב, דופק על הדלת, זה, אין לי זה, אין לי פרנסה, אין לי אוכל, ילדים שלי רעבים, אתה מראה תמונה של ילד רוצה לחם, כתוב ילד, כתוב לחם, יאללה, שבר לך הלב. למה? אתה מבין את זה. מה זאת אומרת, ילד אין לו לאכול? אתה נקרא מזה. אתה שומע מישהו שחולה, מתייסר, אתה יכול לעזור לו, אתה מצטער בשבילו. אתה שומע מישהו שאין לו בגדים, אתה מצטער בשבילו. רבי נחמן אומר, רחמנות כזאת, כולנו מבינים. אבל מי מבין את הרחמנות על הנשמה? ונחמן אומר, יש בעולם הרוחני מסתובבות נשמות מתות מרעב, וכשהן אומרות תנו לנו לאכול, אז נותנים להם לאכול. אז הם אומרים, לא, מה אתם מביאים לנו כזה אוכל? אנחנו רוצים מזון רוחני, אנחנו יבשים, מתים בנפש. ויש נשמות שהן ערומות, מסתובבות בלי לבוש, רוצים לתת להם איזה בגד, נותנים להם איזה סוודר או משהו, אז אומרים, מה אתם מביאים לנו סוודרים? מה אתם מביאים לנו בגדים? אנחנו צריכים לבוש רוחני להתלבש בו. אומר רבי נחמן, מישהו מבין בכלל מה זה לבוש רוחני? מה זה מזון רוחני? מי שיכול להסתכל על השני ולרחם עליו שחסר לו אוכל לנפש? רחוק מאיתנו. אנחנו לא מרגישים את זה, זה רחוק מאיתנו. ממש רחוק מאיתנו. אז פה רבי נחמן נותן לנו את הדוגמה, הוא אומר לנו, תראו, אני מדבר על רחמנות כזאת. היה ילד, היה באמת סיפור כזה, רבי נחמן לא אומר את זה, אבל זה בעצם בתוך הדברים. היה ילד שהקופים חטפו אותו. קופים הם חוטפים כל הזמן דברים, חטפו תינוק. והוא לא מת, גידלו אותו, תנו לו בננות, תחיל לקפוץ על העצים, זהו, נהיה קוף. עכשיו, איך ידוע על זה? כי כשהוא היה בן 20 פתאום קלטו אותו. זאת אומרת, אלה שהבני אדם שהסתובבו שם, איפה שהקופים בג'ונגלים פתאום קלטו שאיזה קוף, זה בן אדם בעצם. אז הוא התנהג לחלוטין כמו קוף. צרחות וזה, לא יודע לדבר, כאילו, קוף, לחלוטין. זאת הרחמנות שרבי נחמן מדבר עליה. אתה בן אדם, למה אתה קופץ מעץ לעץ? למה אתה צורח? למה אתה חושב שבננה זה העיקר בחיים? מה קרה לך? אתה מסכן, אתה אומלל.
אומר רבי נחמן, זאת הרחמנות של משה רבנו. המנהיג האמיתי, הוא מסתכל על הבן אדם ואומר לו, אתה בן אדם, למה אתה לא קולט מה אתה? אתה משהו הרבה יותר גדול מהצורה שאתה מתנהל את החיים שלך. הדברים המהותיים שבך, הקדושה שלך, הנשמה שלך, זה מה שיש בך באמת. אתה לא מכיר את זה בכלל, אתה לא חווה את זה בכלל. איזה מסכן אתה, אני צריך לעזור לך. ככה אומר לנו משה רבנו. ורבי נחמן כותב את זה ככה, העסק של משה רבנו היה ליישב את העולם, שיהיה העולם מיושב מבני אדם. בהמשך אנחנו רואים שרבי נחמן מדבר על המצווה הראשונה בתורה, מצוות פרו ורבו. רבי נחמן מחדש לנו חידוש, שבעצם זה לא כל כך חידוש, אבל זה בעצם הבנה מחודשת במצווה הזאת. אומר רבי נחמן, מה זה פרו ורבו? שיהיו עוד בעולם עוד אנשים שאכלו המבורגר? מה? שהלכו לקופת חולים? ששילמו מיסים? שנסו לאודו? מה? מה זה נקרא להביא עוד אנשים לעולם? למה? שמה הם יעשו? מה הם יתרמו? מה זה יעזור? שיהיה עוד מה? עוד פיות שאוכלים? עוד עיניים שרואות? מה? עוד רגליים שהולכות? לאן? מה הנקודה? אומר רבי נחמן, מה שכתוב בתורה פרו ורבו, הכוונה להביא לעולם בני אדם, לא חיה בצורה של בן אדם. ונחמן אומר שאדם שלא מימש את הפוטנציאל הרוחני שלו, אז הוא רק נקרא בן אדם בצורה פוטנציאלית. הוא בעצם סוג של חיה מפותחת שמסוגלת להיות בן אדם, אבל הוא לא בן אדם. אז מה הרחמנות הכי גדולה? לקחת ההוא שקופץ על העצים, להוריד אותו מהעצים, לגזור לו ציפורניים, לספר אותו, להלביש אותו, להתחיל ללמד אותו לקרוא, לכתוב, להיות בן אדם, תהיה בן אדם, מה קורה לך? תפסיק לקפוץ על העצים. אז אומר רבי נחמן, זאת הייתה העבודה של משה רבנו. זה נקרא מנהיג, שהוא מסתכל על העניין הזה. עכשיו, איך משה רבנו מילא את העולם בבני אדם? מה, הוא הביא הרבה ילדים? לא. הוא לקח אנשים שהם קיימים, אבל הם רק פוטנציאל. והפך אותם לבני אדם. הוא נתן להם דעת. עכשיו, דעת זה לא ידיעות. דיברנו על זה הרבה פעמים. למחשב יש יותר ידיעות מרוב האנשים. מחשב פשוט. יש ידיעות יותר מכולנו. אז מה? כלום. זה לא הופך אותו ליותר טוב, ליותר מעולה. וכל הידיעות האלה לא עוזרות לו בשום צורה גם לקבל החלטות. וגם אם יש, הוא מקבל החלטות, שהיום המחשבים הכי מתקדמים בעולם מקבלים החלטות, אבל זה לא ככה בדיוק. כי הם מקבלים החלטות על סמך מבנה של קבלת החלטות שמישהו הכניס להם. שאם יוצא ככה וככה, אז המסקנה היא ככה. אבל בן אדם זה משהו אחר. האדם יש לו חוץ מידיעות וחוץ מיכולת לקבל החלטות, יש לו דעת. וזה אין לשום חיה. אז אומר רבי נחמן, הרחמנות האמיתית על האדם, זה להפוך אותו מחיה בצורה של בן אדם לבן אדם. לתת לו דעת. מה זה אומר? כי הוא, משה רבנו, היה רחמן ומנהיג אמיתי, והיה עוסק ביישובו של עולם. שיהיה העולם מיושב מבני אדם. כי עיקר האדם הוא הדעת. זאת אומרת, אם אנחנו רואים אדם בבית משוגעים, הוא יכול לאכול, לשתות, לקרוא, לדבר, הכל. אבל הוא משוגע. הוא חושב שהוא נפוליון. אז מה זה נקרא שיש פה בן אדם? לא. עיקר האדם הוא הדעת. זאת אומרת, אם הוא לא בר דעת, אז זה כאילו שהוא לא בעולם. הגוף שלו נמצא פה, אבל המוח שלו נמצא במקום אחר, אז זה כאילו שהוא בכלל לא פה. קצת דומה לזה כמו שהאדם ישן. הגוף שלו פה, אבל הוא לא פה בעצם, כי הדעת שלו לא פה. אז אומר רבי נחמן, עיקר האדם הוא הדעת. אבל על איזה דעת מדברים? אחד שישן, אין לו דעת. הוא מתעורר, מה הוא יודע? מה קורה בעולם? נו, זה נקרא לדעת? המשוגע, אחד שקיבל טיפול ויצא מבית משוגעים. אז הוא כבר לא נפוליון, אז מה הוא כן? חיה בדמות אדם. הוא ממשיך לא להיות אדם, רק הוא מסוגל לתפקד בצורה יותר טובה בעולם, כי הוא לא ילך בתוך כביש סואן, כי יש לו איזה שהם חוקים של התנהגות. אבל זה גם אפשר לאלף קוף. גם קוף אפשר לאלף אותו. אמרנו שיש בן אדם שנהיה קוף, אז יש הפוך, קוף שנהיה בן אדם. אפשר לאלף קוף להתנהגות אנושית, בסיסית,
תקשורת, הבנה, טכנולוגיה, מה הבעיה? דולפין מתקשר יותר טוב מכולנו. אז מה זה נקרא בן אדם? חזר לדעתו, ומה היא דעתו? אתה מכיר אותו? אה? אתה מכיר אותו? בטח. לכן אני מכיר אותו. הוא בדעתו, אבל זה... כן, בסדר גמור, הוא בדעתו כמו דעתנו, אבל זה היה רק משל. דעתנו היא עדיין לא מה שאנחנו באמת מסוגלים. זאת אומרת, הוא מסוגל לתפקד כשורה. אז גם קוף מסוגל. אז הוא יצא, הוא לא משוגע, אז הוא אדם. אבל מה זה נקרא אדם? זה מה שרבי נחמן רוצה להגיד. מה זה אדם? אדם זה אחד שיודע לעבור את הכביש, או שיודע לתפתק על מחשב, או לדבר בטלפון. אז גם קוף יודע. פחות טוב, אבל גם כן, בסדר, לא כזה מיוחד. כי עיקר האדם הוא הדעת. ומי שאין לו דעת, אינו מן היישוב. תזכרו שהדעת זה לא ידיעות, זה לא ידע. דעת זה לא דבר נרכש. אין מקום שאפשר ללכת ובוא תלמד אותי דעת. כן, אם אתם רוצים דוגמה, לא, דעת, יש לנו בתורה ככה, כתוב יש פסוק בתורה. שמסביר שם את כל סוגי השכל. אז בוא, אם נזכרנו את זה, אז בוא נדבר על זה. יש שם כתוב ככה, על בצלאל שבנה את המשכן, כתוב והמלא אותו רוח, חוכמה ותבונה ודעת וכל מלאכה. אז רשי שם מסביר מה זה חוכמה, מה זה תבונה, מה זה דעת. יש לנו חוכמה בינה דעת. אומר רשי, חוכמה זה היכולת, הכוח לקבל ידע. אז יש לנו הרבה חוכמה, יותר מקוף, אבל זה יש גם לקוף. רק לנו יש יותר, אבל יש לו את זה. לקבל ידע, ללמוד. ללמוד משהו ממישהו אחר. זה דעת, זה חוכמה, סליחה. בינה, זה גם יש לקוף, להבין דבר מתוך דבר. זאת אומרת, לדוגמה, נגיד אחד למד רפואה, הוא למד הרבה הרבה ידע, לקוף לא יכול ללמוד את כל זה, אבל זה הרבה ידע, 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 ידע. עכשיו, הוא לא רופא, יש לו ידע רפואי. עכשיו, שהוא בא לחולה, עכשיו הוא צריך בינה, להבין דבר מתוך דבר. ממה שהוא למד וממה שהוא רואה, להקיש ולקשר, עד שהוא מגיע לאיזושהי הבחנה שהאדם הזה יש לו את הבעיה הזאת וזה הפתרון שלו. זה נקרא בינה. סתם בדוגמה של... טוב, אז יש גם לקוף. לא כל כך הרבה, אבל יש. כן? קוף יכול להבין גם דבר מתוך דבר, שאם במקום מסוים יש אוכל, אז הוא תמיד יגיע לאותו מקום. ואם צליל מסוים גורם שיגיע אוכל, אז שנשמע צליל ומחכה לאוכל. זה גם דבר מתוך דבר, גם זה לא כזה... זאת אומרת, בינה זה עוד לא הצד האנושי. מה זה דעת? אומר רשי, רשי מאוד מפתיע אותנו שם בהגדרה של דעת. רשי אומר, דעת רוח הקודש. מה קרה עכשיו? מה אני הפתאום? אז אומר רבי נחמן בליקוטי מוהר"ן, יש שני סוגים של שכל. יש שכל אנושי ויש שכל אלוקי. שכל אנושי שאותו יש גם לבעלי חיים, זה רק שפחות מפותח, זה היכולת לקלוט מידע ולאבד אותו, וזה בא על ידי הקדמות. הקדמות, הכוונה, אני לומד חתיכת ידע ועוד חתיכת ידע, זה קשור לזה, זה יוצא מזה, אני מתקדם בידע שלי עד שאני בונה חלליות וטס למאדים. אבל זה אותו עיקרון של קוף שמשחק עם מקל, רק יותר משוכלל. אני מבין דבר מתוך דבר, מקשר ידע לידע ויוצא לי מזה מסקנות. זה שכל אנושי. אבל, אומר רבי נחמן, יש שכל אלוקי. שזה משהו אחר לגמרי, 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 לא עובד לפי שום חוק שאתם מכירים. שכל אלוקי, הכוונה שהאלוקים שברא את העולם, הוא, רק הוא יודע את העומק של הדברים. זאת אומרת, כמו שאמרנו, נגיד שאנחנו נשים את כל המדענים שבעולם לחקור מה בן אדם צריך, אז מקסימום הם יוכלו לעשות איזו הבחנה לפי צבע האור שלו, איזה מזון מתאים לו, או לפי המצמוצים שלו, איזה בעיות רגשיות יש לו, או לפי, לא יודע, מה שעבר עליו בחיים, אז כנראה יש לו צרכים רוחניים כאלה. אפשר בחוכמה של האדם להגיע להבנה מסוימת, אבל חוכמה של האדם לא תגיע בחיים לדעת את מה שרבי נחמן ידע על הסיפור עם חייקל, שאם אני אתן לבן אדם מסוים עושר, זה יהרוס לו את העולם הרוחני שלו. או שזה בעוד 20 שנה ישפיע עליו באיזה אופן שירחיק אותו מהתכלית. מי יכול לדעת כזה דבר? אי אפשר בשכל אנושי לדעת, אני מסתכל על בן אדם, מה הנשמה שלו, מה שורש הנשמה שלו, מה הייעוד שלו, ולפי זה מה הוא זקוק. זה לא שכל אנושי. זה סוג של דעת שלא בא משכל אנושי.
אומר רבי נחמן, שכל אנושי זה לא על ידי צבירת ידע כמו שכל, סליחה, שכל אלוקי זה לא על ידי צבירת ידע כמו שכל אנושי, זה על ידי טהרת המידות. זה משהו אחר. כמה שתהיה אדם יותר טהור, תוכל לקבל שכל אלוקי. והצורה שהשכל האלוקי מגיעה לאדם זה בצורה של השראה מלמעלה, זה לא על ידי ספרים בכלל. זה נקרא שכל נשפה, זה נקרא רוח הקודש, ידע ותובנה שבא ממימד אחר, לא דרך ידע נלמד ומצפה, לא על ידי מסקנות שכליות. זה נקרא רוח הקודש, זה נקרא דעת. ולכן גם אפשר להבין עכשיו את העניין מה שכתוב בפסוק, והאדם ידע את חווה אשתו. דעת זה חיבור, זה לא לדעת על משהו, זה לדעת את משהו. זאת אומרת, אחד שיודע שאש שורפת ואף פעם לא נכווה, אז הוא יודע על כך, הוא לא יודע את זה. אבל אם הוא חווה את זה בצורה פנימית, הוא יודע את זה, הוא לא יודע על כך. אז עכשיו אומר רבי נחמן, יש דעת לאדם, זה מה שהופך אותו לאדם. זה אין לקוף, אין לקוף רוח הקודש, אין לשום יצור בעולם חוץ מהאדם אפשרות להכשיר את עצמו לקבל ידע מעולמות עליונים. אין לאף אחד את היכולת הזאת. עכשיו אומר רבי נחמן, מה זה הדעת? עכשיו הוא עושה מיקוד, גם אנחנו דיברנו על דעת באופן כללי, שזה תובנה שבאה מלמעלה, אבל לכל התובנות שבאות מלמעלה יש נקודה אחת מרכזית. ומהי הנקודה המרכזית הזאת? ומשה רבנו היה לו רחמנות והיה עוסק ביישוב העולם, שיהיה העולם מיושב וממולא מבני אדם, היינו בני דעה, כי הוא פתח לנו אור הדעת. תשימו לב למילים, פתח לנו אור הדעת, לא לימד, לא הסביר, לא העביר מידע, אפילו לא הודיע, אלא פתח לנו אור הדעת. זאת אומרת שכל אחד יש לו משהו סגור בתוכו, צריך לפתוח את זה, ואז זה מאיר. זה לא הסברים, אם תקבל הסברים זה לא, לא תבין. זה כמו שאור, כן? נגיד שאנחנו, הרבה פעמים דיברנו על העניין של אור, מה זה אור? נגיד שאנחנו עכשיו בחדר חשוך ואנחנו יכולים להסביר במשך שנים מה יש בחדר, ואתם אף פעם לא תדעו מה יש בחדר. אפילו אם אני אסביר לכם במשך שנים, יש פה אנשים, זה אלה ואלה אנשים, כאן הם יושבים, ככה זה נראה, זה הגבולות של החדר. ההסברים האלו הם יהיו מאוד שטחיים ומאוד חיצוניים. זה נקרא שכל אנושי. ואני יכול, אם זה בנוי על השערות של המסביר, אז בכלל לך תדע אם הוא צודק. כמו הסיפור, איזה סיפור עם מוסלמי כזה, שנכנסו לאיזה חדר חשוך, נכנסו אנשים שהיו צריכים לבדוק מה יש בחדר הזה. אז אחד יצא ואמר שיש שם צינורות, אחד יצא ואמר שיש שם מניפות, אחד, כל מיני סיפורים. בסוף מסתבר שיש שם פיל. כל אחד נגע במשהו אחר, בדעת, זה לא השערה, אבל זה השערה, זה לא, אתה לא יכול לדעת לפי השערות מה זה המציאות. אבל אם אנחנו מדליקים את האור, זה נקרא שכל נשפה. אם אנחנו מדליקים את האור, בשנייה אחת אתה מקבל מידע ברור ומדויק שלא אתה יכול לקבל אותו בהסברים שכליים גם 20 שנה. אתה רואה מה שיש פה, אז אתה יודע מה שיש פה, וזה יותר טוב מכל הסבר, וזה יותר מדויק מכל הסבר. ועדיין כל זה רק משל, כי האור הגשמי הוא מאיר את האור עם עין שלכם. אז גם ידליקו אור, אז מה אני רואה? אני רואה את האור, אז מה? לא ראיתי כלום. אותי אתם לא רואים, אתם רואים את הצורה שאני מתגלה בגוף הזה שלי. זה מה שאתם רואים, זה לא אני. אתם שומעים את הקול שלי, אתם רואים את הגוף שלי, אבל לא אותי. אתם מבינים? הדעת היא מגלה את הדבר בעצמו. זאת אומרת, אתה מבין מה זה הדבר, לא מהי הצורה החיצונית שלו. אז בוא נשאל שאלה. אז אנחנו מסתכלים על כל העולם, אז מה זה הדבר? מה זה הדבר באמת שאנחנו צריכים לדעת אותו? שכל מה שיש בעולם זה רק הצורה שזה מתגלה, זה רק האור, זה רק הבגדים,
מה זה הדבר הזה? אז משה רבנו פתח לנו את אור הדעת, היה לו איזה מכשיר מיוחד, איזה מפתח מיוחד, שהוא ידע איך לפתוח לבני האדם את המוח, שמשהו יאיר להם, כמו שמדליקים אור, לא בהסברים, איזשהו תהליך רוחני, לא בהסברים. אתם מבינים כבר הרבה בדיבור שלנו, שמנהיג כזה זה רחוק מאוד מכל הגדרה של מנהיגות ששמענו בחיים. זה לא אחד שמסביר לי דברים בכלל, זה אחד שמאיר לי דברים. אבל מה הוא הראה? הוא פתח לנו אור הדעת, כמו שכתוב, אתה הוראת על הדעת. שמה? כי השם הוא האלוקים. כי משה פתח את הדעת וגילה לנו כי יש אלוקים שליט בארץ. הנה, זה כל כך קל, רבי נחמן אומר, מהי הדעת? אבל זה שום דבר, כי זה מידע בשבילנו. המשפט הזה הוא מידע, הוא לא דעת. השם הוא האלוקים. מה? מי זה השם ומה זה האלוקים? אין עוד מלבדו. אתם יודעים מה זה אין עוד מלבדו? אין עוד מלבדו הפירוש שכל מה שקיים, כל מה שאי פעם תראו, תשמעו, תגעו, תבינו, תדעו, זה רק צורה שהאחד מתגלה בה. אבל כל מה שאתם רואים זה רק לבושים קלים ומתחלפים. זה לא הדבר עצמו. את הדבר עצמו אתם לא רואים. יש דבר אחד שהוא המציאות היחידה. הוא הדבר היחיד שאפשר לקרוא לו מציאות. ולכן השם הכי קדוש של בורא עולם, שם הוויה, פירושו מציאות. הוויה. מציאות. לא רק היה, הווה ויהיה. זאת אומרת, לא רק כל הזמן, אלא גם כל המקום, כל המציאות. אז אדם יכול לדעת שזה כתוב בתורה, אדם יכול לשמוע על זה, יכול לקרוא על זה ספרים, יכול לאסוף על זה מידע במשך שנים רבות. זה לא אומר שום דבר. כמו שאמר אחד הפילוסופים היווניים, שתפסו אותו כשהוא עשה איזה מעשה לא בדיוק מוסרי, אמרו לו, אתה כזה איש רוח, לא מתאים לך. אמר להם, מה הקשר? מתמטיקאי צריך להיות משולש? ואני יודע וזה אני. אצלנו זה לא ככה. אם אתה לא מה שאתה יודע, זה סתם שטויות. מידע הלך למחשב, לא מעניין אותנו מידע. לכן חז"ל, כשהם מתארים לנו אדם שיודע הרבה תורה אבל זה לא חלק מהמהות שלו, הם מכנים אותו בצורה מאוד לא מחמיאה, חמור נושא ספרים. מחשב, כל הכבוד, אתה יודע הרבה, את מי זה מעניין? אם אתה לא מחובר, מאוחד, יודע את הדברים האלה, אם זה לא חלק ממך, כאילו שאתה לא יודע אותם, כי אתה יודע עליהם, אתה לא יודע אותם. אז מי זה מנהיג? מנהיג זה שיגרום לי לדעת את הדברים, לא עליהם. שיפתח לי את אור הדעת, שאני אהיה מחובר, שאני ארגיש ואני אחווה את המציאות הפנימית שיש בכל דבר. אנחנו צריכים מנהיג כזה בשביל להבין את זה. בעצם אנחנו מדברים על הערה. הערה זאת אומרת הבנה שבה נשפט לאדם מלמעלה, ואז הוא מבין דברים שהוא לא יכול להסביר לאחרים וגם אי אפשר להסביר לו. אומר רבי נחמן, אנחנו צריכים מנהיג שיביא אותנו לעניין הזה, כי הסברים כולנו שמענו בכל תחומי החיים. ואם ניקח את זה בקטן, לא רק בגדול, הערה זה לא רק הערה, הערה הגדולה של החיים שהשם הוא האלוקים. יש אלוקים שליט בארץ, זאת אומרת שכל מה שקורה יש רק יד אחת מכוונת את זה, אין כוחות נפרדים. אנחנו לא מרגישים את זה. לדעתנו יש רעים, יש טובים, יש כל מיני דברים. ובהמשך רבי נתן כותב, מסביר את מה שרבי נחמן אומר, שההגדרה היותר מדויקת של האדם זה שהוא יודע ומרגיש, לא רק יודע אלא הוא גם מרגיש, הוא ממש חי, הוא חווה את זה. אלוקותו וממשלתו יתברך. זאת אומרת, יש בורא, והוא מנהל עכשיו את כל מה שקורה פה בחדר הזה, ובירושלים, ובארץ ישראל, ובכל העולם, ובכל היקום, בו זמנית הוא מתכנן הכל, מנהל הכל, שולט הכל, לבדו. אנחנו יכולים לקרוא על זה, אבל רבי נחמן מדבר על מקום שאנחנו נרגיש את זה, שזה יהיה הרגשה שלנו.
אז אני חושב שמי שמרגיש את הדבר הזה אפילו קצת, אפילו טיפה, פעם אחת בחיים, הוא כבר לא אותו בן אדם. שנייה בחיים הוא הרגיש את זה, כבר לא אותו בן אדם. הבעיה שגם מי שמרגיש את זה הוא שוכח את זה. כי איך אתה יכול להחזיק את זה בזיכרון? גם הזיכרון הוא חומרי. כמו במחשב, אתה יכול לזכור מידע, אתה לא יכול לזכור דעת. אתה יכול לזכור פרטים, אתה לא יכול לזכור אור. אור זה דבר שאתה לזכור. אתה יכול להישאר עם איזושהי הרגשה, שקוראים לזה בקבלה רשימו. אתה יכול להישאר עם רושם, שאתה איכשהו, אתה זוכר, היה משהו, אתה לא יודע להגדיר אותו. אומר רבי נחמן, זה ההגדרה של מנהיג, ובעצם על איזה מנהיג אנחנו מדברים, הוא מדבר על משיח. אז כשיבוא משיח אנחנו נדע למה לצפות. משיח יהיה מסוגל להביא את כל אחד מאיתנו בקלות ובמהירות למקום הזה. מה אנחנו עושים עד אז? מתכוננים. עכשיו התורה הזאת היא לא מספרת לנו רק על המנהיג הדגול שאנחנו מחכים לו ובינתיים נשב ונתייבש, אלא איך יש דרך להגיע לשם גם היום, ואיך כל אחד גם בקטן כן יכול להיות מנהיג, לא כזה, אבל אם הוא מקושר לאחד כזה, אז הוא יכול גם להנהיג אנשים באופן כזה. וזה בעזרת השם נדבר פעם הבאה. כוכב נוצץ מעל בחלון צמרת עץ פורח והשקט חזר רואים לפי החיוך שערה הייתה הנה הלפה לה ופניך שוב רובות לפני הים עם האור נופיל ללכת הלאה עוד הדרך רבה המסע עדיין לא דם לא קלה היא לא קלה דרכנו ועיניך לפעמים קונו עוצדות פורחים יש לפנינו עוד הרים גבוהים וצונני פחדות לא קלה היא לא קלה דרכנו ועיניך לפעמים קונוגות עוצדות פורחים יש לפנינו עוד הרים גבוהים רציזים של אור בדימותיך וחיוך שוב מגשש דרכו אליי כל הטוב עודנו לפניך תן חיוך ותן יד הכל יהיה כאן מושלם הנר לבוע עוד מעט יובר שקט המורך המולד היום תחיל לבקוע לא תהיה לבדך אלוקים נמצא שם איתך לא קלה היא לא קלה פעמים קונוגות עוד שדות פורחים יש לפנינו עוד הרים דומים וצונני שדות לא קלה היא לא קלה דרכנו לעיניך לפעמים קונוגות עוד שדות פורחים יש לפנינו
עריכה בהפקת השיעור על ידי לב הדברים, המפיצים ספרים, דיסקים וסדנאות של ארז משה דורון, לתורתו של רבי נחמן מברסלב. מחפשים שמחה אמיתית, אמונה וביטחון, רוצים להתעורר ולהתחזק, חייגו 02-99-50,000, 24 שעות ביממה של עצות ושיעורים, מפי משפיעי דרכו של רבנו נחמן מברסלב. שחמישים אלף לנשום ברסלב.